בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים, יהי אור, ויהי אור. וירא אלוהים את האור כי טוב יום אחד. ויאמר אלוהים, יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים. יום שני. ויאמר אלוהים, יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד, ותראה היבשה, ויהי כן. ויקרא אלוהים ליבשה ארץ, ולמקווה המים קרא ימים. וירא אלוהים כי טוב. ויאמר אלוהים, תדשה הארץ דשא, עשב מזריע זרע, עץ פרי עושה פרי למינו, אשר זרעו בו על הארץ, ויהי כן. וירא אלוהים כי טוב. יום שלישי. ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטון לממשלת הלילה, ואת הכוכבים. ויתן אותם אלוהים ברקיע השמיים להאיר על הארץ, וירא אלוהים כי טוב. יום רביעי. ויאמר אלוהים, ישרצו המים שרץ נפש חיה, ועוף יעופף על הארץ, על פני רקיע השמיים. ויברא אלוהים את התנינים הגדולים, ואת כל נפש החיה הרומסת, אשר שרצו המים למיניהם. וירא אלוהים כי טוב. יום חמישי. ויאמר אלוהים, תוצא הארץ נפש חיה למינה, בהמה ורמס וחייתו ארץ למינה, ויהי כן. וירא אלוהים כי טוב. ויאמר אלוהים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו בבדגת הים, ובעוף השמיים, ובבהמה, ובכל הארץ, ובכל הרמס הרומס על הארץ. וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. יום השישי. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, ביום עשות אדוני אלוהים ארץ ושמיים. וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה טרם יצמח. ועד יעלה מן הארץ, והשקע את כל פני האדמה. ויצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה. ויצמח אדוני אלוהים מן האדמה כל עץ נחמד למראה, וטוב למאכל, ועץ החיים בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע. ויאמר אדוני אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. ויצר אדוני אלוהים מן האדמה כל חיית השדה, ואת כל עוף השמיים. ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם, וישן. ויקח אחת מצלעותיו, ויסגור בשר תחתנה. ויהיו שניהם ערומים, האדם ואשתו, ולא יתבוששו.